אוקיי. יש, תגידי לי אקשן. יש. עקרון פלאוסטיק, מקל שעובד על 70 משקל, נורא פשוט. מתחילים עם שתי מקלות ישרים, 1, 2, 3, הכי פשוט, מתחיל ולגלגל את המקל, כאלה קלות, לחזור, מנסים בקצה, להצליח ולעצור, בקצה. מכאן עושים הקפצה פשוטה, סטלטה, חזרה, ידיים מתחברות, נשים לי הקפצה, אחד, 1, 2, 3, 4. שיווי משקל זה הדבר הבא, להחזיק אותו ככה, להניח במקל. לאן שהוא נופל למגלגל, למנוע ממנו ליפול, מוצאים את השיווי משקל, מצליחים, אפשר או להקפיץ ולחזור לשיווי משקל, ולהקפיץ להחליף ידיים, שוב קשה, ונורא טוב לתרגול. זה החימום עד כאן, המשחק עצמו מתחיל בצורה פשוטה. על הרצפה, בקצה, עושים מספר בקו ישר למעלה, שגם הזרוע וגם כף יד, מפעילים את הכוח, ועושים סלטה, תופסים בחלק הגבוה. גבוה עוצרים. שלב שני, קו ועיגולים מעליו, עיגולים בספירלה שעולה בעולה, ושוצא שהמקל יעלה. תחליפו שהמקל מצביע על השמיים, ולכן המקל מתגלגל כלפיים ולא ממנו. גבוה, עיגולים קטנים. שלב שלישי והאחרון, מחזיקים למעלה. עושים את הזווית, מסירה ותפיסה רק בחלק הגבוה, ובמקום ישר עושים את זה באלכסון למעלה שתקפוץ, מתהפך. צד לצד, מאפשר לנו לעלות לאוויר, ולהעביר לעשות סלטות. וגלגולים, זהו, זה המשחק עם אותם. טיק טק, סלטות וגלגולים. שלב ראשון שעושים את הטיק טק עם הסלטה וסל טיק טק. שלב שני עושים את הגלגול, הופכים אותו לסלטה. הופכים צד, עוצרים, הופכים כיוון, ושוב מקפיצים ומקפיצים יד. העברת כיוון, העברת יד, זה ההתחלה. יאללה.